שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם. אנחנו כאן בחמש וחצי שואלים את העם, לא את הסוקרים, לא את המתווכים, את העם ישירות, מה דעתם על כל נושא ונושא, והפעם פרשת הצוללות, מי יודע כמה, שוב, בעקבות בני גנץ שהקים ועדת חקירה צבאית, משרד הביטחון, לגבי פרשת הצוללות מגרמניה, ואנחנו רוצים לבדוק את העם, האם העם חושב שזה נכון, האם חושב שזה חשוב, האם זה הזמן, האם זה כדאי, כן, לא, בוא נבדוק. אבל ניתן לכם תוצאות סופיות, מה חושבים בראשון לציון לגבי פרשת הצוללות, והאם כדאי להקים בית ועדת חקירה על כך. משאל עם, מתחילים. ואנחנו מתחילים כבר עכשיו עם פרשת הצוללות, עם אתי, מה שלומך אתי? בסדר גמור. מה את עושה בראשון לציון? אני מבתיקי ראשון. וואו, מה את עושה בחיים? כרגע אני בחל"ת. יופי, כמו כל עם ישראל. כן, בהחלט. תגידי לי, יקירתי. את יקירה, את מקסימה, את נחמדה. מה את חושבת על זה שעכשיו זה חשוב שצריך שמה שבני גנץ עושה, מקים ועדת חקירה לגבי הצוללות? ממש לא. זה לא חשוב לדעת על הדברים האלה? קודם כל, הוא היה נגד חקירת הצוללות. לפני 5 חודשים. לפני כמה חודשים. לא מבינה למה הוא חזר בו, כן? אין לי מושג. אבל לדעתי אין מקום לחקור את העניין. אז רגע את בני גנץ, בוא נאמר נשים אותו רגע בצד. באופן כללי, האם כדאי אחת ולתמיד פעם אחת לחקור את פרשת הצוללות? לא. למה? לא. אין מקום. למה? ואולי באמת יש שם... כי העניין נבדק ממספר גורמים, וכמה שזכור לי, אין שם מה לחקור. עכשיו זה סתם קשקוש שמנסים לחפור באיפה שאין מה. לדעתי, כן. יש בדברים אחרים שיש להתמקד בהם, אבל לא בצוללות. אז בזבוז זמן, את אומרת. כן, בהחלט. ובני, נראה לך שר ביטחון טוב, עובד יפה? אני לא יודעת אם הוא שר ביטחון טוב, אבל כרגע מה שנראה לי, שהוא די יחזב אותנו לכל אורך הדרך, מאז החיבור שלו... עם הליכוד. עם הליכוד. טוב. אתי, אם את אומרת דברים חדים, ברורים, אין לי מה לשאול אותך, זה כל כך, אצלך נורא הכל פשוט, אתי. פשוט, תשמע, אני עוקבת. כן, אני יודע, רואים, את מעודכנת מאוד. בהחלט, אני מעודכנת, זה חשוב לי. בקיצור, שורה תחתונה, אין עניין, טעם וזמן עכשיו לחקור את הצוללות. אין טעם לחקור את עניין הצוללות. אוקיי, אתי, אני איתך, מסכים איתך, גם לא מסכים איתך, מה זה חשוב, אני אוהב אותך, גם אם אתה לומד תפוך, וגם אם אתה ככה, הכל אני מסכים. מה שתגידי, אתי מסכים. אז תודה רבה, ובוא נעבור לבוריין הבא. ואנחנו עם דניאל, אחרי אתי מגיע דניאל, מה שלומך? בסדר גמור, מה העניינים? מה אתה עושה בחיים? מנהל חנות טלפונים. איזה יפה, אתה גר בראשון לציון? בחולון. אבל אתה בקרוב לעבוד פה. כל יום. כל יום ראשון לציון. נכון. שאלה פשוטה, ברורה, חדה, כן או לא, והולכים הלאה. יאללה. רק תנמק לי אותה. נו. האם לדעתך זה נכון להקים ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות שקנו מגרמניה? עכשיו זה קורה, בני גנץ מקים... לא. למה לא נכון? כי אין לך מועמד יותר טוב ממנו כרגע לראשות הממשלה, ככה זה דעתי. אז חבל להפיל אותו, חבל שימצאו דברים. אין צורך להפיל אותו, לא. אין לך יותר טוב ממנו, מי תיקח? אז לא, אבל צריך לחקור, לראות מה קרה שם, או לא צריך, או שכבר חקרו וזה מספיק ואין מה לגעת בזה. אין מה לגעת, זה סתם לי, סתם מתנכלים לבן אדם, לפי דעתי. כן, אה? אני חושב שמתנכלים אליו, תשאיר אותו כמו שהוא, והוא שר עבודה טובה לפי דעתי. אז בני גנץ טועה שהוא עכשיו עושה, מקים ועדת חקירה בנושא של פרשת הצוללות. בסדר, שיקים. הוא לא יתקדם עם זה. אבל אתה לא בעד. לא בעד, אני לא חושב שזה אקטואלי. לא, הם לא יתקדמו עם זה. חבל הזמן. בזבוז זמן. חבל הזמן, בזבוז של משאבים וכסף ועצבים. יפה. למה טלפונים? מה הקטע עם טלפונים? אמא שלי פתחה את העסק. אתה עוזר לה. ואני מנהל אותו עכשיו במקומה. תראה, אולי תבוא פה איזה קליינטית ותתחתן איתה. לא עכשיו, יש לך זמן. קלה קדימה, אז אמרת לו, בקיצור, לא צריך לפתוח חקירה. נכון. טוב, אני מסכים. רשמנו לפנינו. דניאל, תודה רבה לך, כל הכבוד. ואנחנו עוברים לבלה. מה שלומך, בלה? תודה, בסדר. איזה יופי של מסכה יש לך, מגניבה. זה מסכה יפה. תגידי לי, בלה, את גרה בראשון לציון, ואת עובדת במשהו? את כרגע עובדת או שאת פנויה? עוזרת לקשישים, אני עובדת עם קשישים. מצווה גדולה, לעזור לקשישים. שאלה פשוטה עם שאלה, תשובה של כן ולא. פשוט. האם נכון, וזה הזמן וצריך, אכן להקים ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות מגרמניה? לא.
כן. מה שבני גנץ עושה כרגע זה נכון. נכון מאוד. תסבירי, תנמקי וגם תפרטי. זה חשוב מאוד שאם חושדים במשהו שזה לא תקין במדינה... אבל לא בדקו את זה כבר, לא חקרו את זה כבר, לא התעסקו עם זה כבר כמה פעמים, והיועץ אמר שלא כלום. במדינה שלנו לא מאמינים לאף אחד. אז צריך לבדוק עוד פעם. אז בודקים עוד פעם. זה טוב שבודקים? לפי דעתי כן. אז צריך לפתוח, צריך לחקור את זה. אחת ותמיד לדעת מה קרה שם. כן, נכון. יפה, את רשינית, את לא מוותרת, מה שנקרא. לא. כי במדינה שלנו יש הרבה דברים שלא מאמינים לאף אחד, רואים שאומרים הרבה שקרים. אז רוצים להיות עובדות, רוצים הוכחות, רוצים תכלס. בסדר, אני מסכים. זה בדיקה של משרד הביטחון, יש הבדל. מה ההבדל? תסבירי. כן, תסבירי. עם מנדלבליט. מה הוא חקר? אז למה זה לא טוב? הוא החליט שלא צריך לבדוק. ומה שונה עכשיו? שמשרד הביטחון בודק. מה ההבדל? תסביר לי מה זה אומר. מה זה אומר? החקירות דרך משרד הביטחון זה חקירה פנימית של הצבא, שהם בודקים יותר טוב, יותר יסודי. וזה יותר חשוב, אני חושבת. בגלל שזה בדיקה יותר יסודית עכשיו. דרך משרד הביטחון, כן? שזה הצבא ולא משרד המשפטים. הבנתי. טוב, אז לבדוק. קדימה, אם צריך לבדוק, אז לבדוק. כן. מילים כדורבנות, כל הכבוד לך, בלה. תודה רבה. ועברנו לטובה, טובה, מה שאת אומרת טובה? בסדר גמור. איך את מרגישה היום? בסדר. את בחופש? חופש תמידי. ראשון לציון, אבל זה העיר. כן. הכי טובה בעולם. בהחלט. מסכים איתך. טובה, שאלה פשוטה של כן ולא, לא צריך להאריך, לא צריך להיבהל, פשוט. בני גנץ מקים ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות מגרמניה. האם אכן צריך להקים ועדת חקירה או שלא? כן. נמקי, אסבירי ופרטי. ככה? כן, צריך. מדוע? כי זה פרשה שהיא צריכה לא צאת. אבל לא חקרו אותה כבר, המנדלבליט וה... כנראה שלא חקרו אותה כמו שצריך. אבל הוא כבר אמר שהוא לא מצא כלום ויאללה הלאה. לא. כנראה שלא חקרו אותה כמו שצריך. למה? כי חייב להיות שם... חייב שימצא שם משהו. מה? חייבים למצוא שם משהו. כן. כן? זה לא ברור. נראה לא טוב. לא נראה טוב. מה את אומרת? אז חייבים לחקור את זה אחת ולתמיד. כן. ואם זה הפעם לא יצא כלום, יחקרו את זה עוד פעם, עד שימצאו. מה? אם לא ימצאו שום דבר עכשיו, אז צריך להקים עוד ועדת חקירה שימצאו עד שימצאו. אם הם לא ימצאו עכשיו... למה? שיחקרו עוד פעם, עד שנמצא משהו. אבל גם לזה צריך להיות סוף, לא? אבל כרגע צריך לחקור. עצמך שבני גן צריך להחליט את זה. נכון. בבקשה. נכון. טוב, אז אמרת תשובה ברורה, נימקת אותה, אני איתך. אוקיי. כל הכבוד. שתבח הבורא. יש לך מסכה יפה. מה שלומך? בסדר גמור. מה אתה עושה בראשון לציון? אני גר בראשון לציון. ומה אתה עובד, ליאור? אני בחל"ת. כמו כולנו. כן. תגיד לי, ליאור. כן. מה דעתך על זה שפותחים בעבודת חקירה עכשיו לגבי הפרשת הצוללות מגרמניה? זה טוב שפותחים את החקירה? אתה בעד החקירה הזאת? אני לא ידוע, זה... רק עכשיו אני שומע את זה ממך. לא ידעת שגנץ החליט אתמול במשרד הביטחון לפתוח ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות? לא, לא ידוע לי. טוב, אז אני מספר לך. האם אתה שמח, אתה עצוב, אתה בעד, אתה נגד? אני לא כל כך ידוע מה שאמרת. מה דעתך? תגיד, דברי חופשי. מה אתה מרגיש? בתחושותיך. טוב שהוא פותח חקירה כזו? אני מניח שכן. מדוע? כי אני חושב שמה שגנץ עושה זה טוב לציבור, או שזה לא רע. זאת אומרת, אתה סומך עליו שאם הוא החליט לפתוח ועדת חקירה, זה נכון. כן. אתה סומך עליו? כן, אני חושב שאני סומך על בני גנץ. למה אתה סומך עליו? אני חושב שיש לו כוונה נכונה. אולי אני טועה, מה שאני אומר. לא, כולה לא יכולה, אבל אתה אומר שיש לו אג'נדה טובה, ואם הוא בודק, זאת אומרת, כן. זה לא פוליטי, זה אמיתי. ייתכן. ייתכן להיות. טוב, אתה ענית על שאלה, מבחינתי אתה משוחרר. למה, אני רוצה עוד שאלה שתשאל אותי. עוד שאלה? כי זה פעם ראשונה שזה. בין כמה אתה? תגיד, אני לא רוצה להגיד, כי לא כולם צריכים לדעת. אז אל תענה לי. מה עבדת לפני שהיית בחל"ת? עבדתי במפעל של בצקים. הבנתי. אתה נשוי, ליאור? לא. אתה מחפש לך אישה להתחתן? לא. אוקיי. הנה, אתה רואה, כבר ענית לי על ארבע שאלות שלא קשורות, ואתה עדיין עונה יפה ומסביר כל דבר על העומק. אני יודע שאתה היית מנחה בתוכנית קיץ על החוף בשנות ה-90. אתה צודק במאת האחוזים. בזמן רוני מילוא שהיה ראש העיר. יפה, בוא נע, אתה יודע דברים שאפילו אני שכחתי.
אבל אתה צודק. כן. אתה יודע, אתה אומר דברים אני בחוכמה. אני הייתי פעמיים בתוכנית קיץ על החוף, שזה היה חופשי. כל הכבוד. זה היה בתשלום. אז, אתה, אז, אני, אז אני מכיר אותך. איך, אתה לא ראית אותי בתוכנית של קיץ על החוף. אתה ראית אותי? אז אני יודע שראית אותך גם בטלוויזיה. אז יש פה היכרות חד-צדדית לפחות. במה אתה עובד? אני נעליים פה, נעלה, ביתר ראשון לציון. בוא נעלה, זה יופי. 30 שנה בראשון. יש לך גם שיער מאוד יפה, כאילו הסתפרת עכשיו. לא, עוד לא הסתפרתי בקרוב. בקרוב. אתה פרסי? כן. מועדים שלום חובי, שלום חובי, שלום חובי. חבוכות שער. חובי. צ'ימיגי. תגיד לי, אשר, שאלה שאת כן ולא, פשוט. האם זה נכון שבני גנץ פותח ועדת חקירה עכשיו לגבי בנימין נתניהו, לגבי פרשת צוללות? הוא דואג לעצמו. בני. בני דואג לעצמו. אתה חושב שזה נכון לפתוח עכשיו את הדבר? לא, למה? גם ככה או ככה ביבי זורק אותו לפינה. לא, אבל הפרשה הזאת, זה צריך לכתוג אותו או שכבר חקרו אותה וחבל? די, נגמר, אתה אומר. נגמר, ביבי לקח את זה ונגמר. אז אתה חושב, הוא מבזבז זמן עכשיו, הוא עושה צחוק מעצמו. חבל הזמן זה בשביל להגיד, אני נמצא ו... לא יעזור. אבל אתה לא בעד החקירה הזאת. לא, זה נגמר, זה מזמן. סתם מציקים. הם מכרו טילים, מכרו זה, נגמר הסיפור. אתה אומר את זה לא בגלל שאתה פרסי, אתה אומר את זה בגלל שאתה חושב ככה באמת. בגלל הפרסים, כן. אני מפחד מהפרסים, מהטילים מהירה. אני מכן להם את הטילים, אל תדאג. אשר, אין עליך בעולם. תודה רבה. תודה רבה לך, תמשיך לקרוא הרבה נעליים. תרגיש טוב. אמן, תודה. ואנחנו כאן, בערוץ 20 משאל עם, הולכים אל העם, שואלים את העם, לא את הסוקרים של העם. אנחנו רוצים לדעת מה הם חושבים על הקמת ועדת חקירה, על הצוללות, האם צריך לחקור את זה, האם צריך באמת ועדת חקירה או לעזוב את זה כבר. מה קורה איך, מה שמך? משה מור. משה מור, מה אתה אומר? צריך להקים ועדת חקירה כמו שבני גנץ אמר? מה פתאום, מה פתאום, בכלל, כבר הציעו את הצוללות, אמרו שאין כלום והוא לא שייך, ביבי לא שייך לזה, מה מוצאים את זה, רוצה עוד קולות? לא צריך ועדת חקירה, לא צריך לחקור את הנושא. אחת ולתמיד, שידע מה קרה עם הצוללות. תשכחו מזה. זה רק קולות. השמאל רוצה קולות. תשים לב. כל בחירות שהיו, שלוש בחירות, הציעו את זה לפני הבחירות, שיקח פחות קולות, ואחרי זה זה נשתק. אין כלום. עכשיו פתאום, עוד פעם, למה עוד מעט יש בחירות? מרץ יש בחירות. ובעזרת השם, ניקח, ביבי ייקח, בגדול. אוקיי, משה, מה שאתה אומר, אני מקשיב לך, אתה אדם חכם ובוגר עם ניסיון חיים. הרבה ניסיון חיים. הרבה מאוד. מה שאתה אומר, גבירתי? הבחור, שהיינו לוקחים את כל הילדים שלנו. ברור, ברור, כן, כל הכבוד, משה. מרגלית יפה, תקשיבי טוב, יש לי שאלה. ידידי גיסתי שעלתה ארצה מארצות הברית, דליה אברמיאני. טוב שהזכרת את זה. לא חשוב. דליה, נעים מאוד, דליה. נעים מאוד. אנחנו נתחיל איתך קודם, בסדר? מה את אומרת? זה נכון שצריך להקים עכשיו ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות, שאני יודע לך לתמיד מה קרה שם? אם צריך לחקור, אז שיחקרו. מה את אומרת? צריך להקים ועדת חקירה עכשיו? אני לא יודעת, אני ממש ספקטית, אני לא יודעת מה להגיד לך בקשר לזה. אני יודעת שיש שמאלנים ויש ימנים, זה תורם לזה והוא תורם לזה. אבל מה את חושבים, זה לא קשור שמאלנים, צריך לחקור את... מתוך איזה אינטרס זה מגיע, לעשות חקירה, לא לעשות חקירה. שאין אינטרס, לא צריך לחקור אבל? אני לא יודעת, אני ממש קשה לי לענות לך על השאלה הזאת. לא יודעת מה להגיד. את שמחה שבני גנץ פתח בחקירה של... אני לא שמחה, לא. לא הבנתי, רמזתי בה, לא שמחה, מה דעתך? לא שמחה. מה שלומך צדיק? בסדר, מה שלומך? בסדר, איך קוראים לך? רמי. רמי? כן. תודה רבה לכם, הייתם נהדרות. מה אתה אומר? אני לא יכול להגיד, אני א-פוליטי. יאללה, ויין גם. תגיד לי, אדוני, תודה רבה. תודה רבה, לא נשכח אותך לעולם. תגיד לי, יקירי, מה אתה אומר? צריך לחקור את העניין של הצוללות? אני אומר שלא צריך לחקור אף אחד, וביבי עושה לנו במדינה מעל ומעבר, וצריך לעזוב אותו בשקט. אני... זה לא קשור לאף אחד מאיתנו. אז חבל שפותחים ועדת חקירה עכשיו, זה לא מתאים. כן, לא צריך ועדה. צריך לעזוב את ביבי, כי הוא מנהל לנו את המדינה כמו שצריך. אותו בשקט, שיעבוד, שיהיה ראש ממשלה וזוש. יהיה ראש ממשלה, עשה לנו שלום עם כל המרויות. עכשיו סעודיה שמעתי. גם סעודיה, יהיה לנו הכנסה וכלכלה משגשגת, והכל בסדר. תודה
תודה רבה לך, רמי. כל הכבוד. בואו אחריי, חברים. מה שלומך, צדיקה? הכל בסדר. איך, מה שימך? הכל בסדר. שמך הכל בסדר? שמי, ריקי. ריקי. ריקי, מה את עושה בראשון לציון? אני גרה פה. כמה שנים כבר? כמעט 20 שנה. לא ידעתי, לא סיפרו לי. לא, עברת. עברתי. מרמת גן לראשון. 20 שנה לא יכולת להרים טלפון, להגיד שכבר את בראשון לציון. אני לא ידעתי כלום. אני יושב פה ולא שמעתי על זה. עמוד אתה. ריקי, מה דעתך? האם זה נכון להקים עכשיו באמת אכן ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות מגרמניה, או לעזוב את זה כבר? אני חושבת שמנפחים דברים. בינתיים לא מצאנו יותר גדול מביבי. אם נמצא אחד חזק מביבי וכמוהו... זה לא קשור עכשיו. ביבי גדול, קטן, זה לא קשור. צריך להקים ועדת חקירה לגבי הנושא הזה? לא חושבת. צריך לעזוב דברים כבר. צריך לעשות דברים... להתקדם הלאה. הלאה, הלאה, הלאה. ואם רוצים להחליף את ביבי, שיחליפו, אבל לא צריך כבר לעבוד על זה חזק מאוד. טוב, אז... הוא סך הכל עשה שלום. הוא עשה דברים טובים. בוא לא נשכח את הדברים הטובים שהוא עשה. לא בשיחה על ביבי, לא בשיחה על ביבי. שיחה על הוועדת חקירה לגבי העניין הצוללות. אני חושבת שצריך לעזוב את זה. לעזוב את זה. יפה, אני תשובה. איפה הבת שלך? בואי לפה. אוראל, אוראל, לא חייבת. אוראל, תגידי לי, מה את אומרת? צריך להקים ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות? אני אוהבת את ביבי. אני לא יודעת... אני לא מתמחה בעניין הזה כל כך, אז אין לי... אני לא יכולה להגיד... אבל זה שכבר... מנדלבליט, היועץ המשפטי, אמר שלא צריך לחקור, הכל בסדר, הוא לא מצא שם שום רבב. אז למה חוקרים עכשיו? עוד פעם את לא יודעת. יש אנשים שפשוט לא אוהבים אותו, אז רוצים להוריד אותו. את לא בעד לחקור עכשיו. אז אני בעדו, אני בעדו, אני אוהבת אותו. אז מזה אני מבין שאני מסיק שאת לא רוצה לחקור את הנושא הזה. אני חושבת שלא. מה את עושה בחיים? אני עובדת בביטחון. וואי, באמת נראית לי ככה. אני מרגיש הרבה יותר בטוח. כשהייתי מקודם פה בצד, קצת היה לי איזה חשש בראשון, ועכשיו שעברתי לידך, אני הרגשתי אפוף ביטחון. אפוף ביטחון. אז מה, את מרביצה לאנשים שמתקרבים לראשי ממשלות? מה? אסור, אסור. אין, צריך לכבד. לכבד את מי שעומד. בראש. ראש ממשלה זה דבר מאוד חשוב. ואם לא יודעים לכבד את זה, זה מבחינתי מאוד... אמת לאמיתה. טוב, אז אני מודה לך מאוד, ותמשיכי לשמור עלינו בביטחונך. תודה. כל הכבוד. שלום חברים, מה שלומכם? ברוך השם. שמך? בר. בר. ושמך? ירין. ירין, אל תתבייש, אנחנו באים בטוב. באים בטוב, ירין. באים בטוב. בואו נעבוד ביניכם ככה. תקשיבו. מה, אתם בראשון לציון גרים פה? כן. פה באזור. פה באזור? איזה בוסם טוב יש לכם, וואלה, כיף להיות פה. תקשיבו רגע, בוא תעתי, אל תלך רחוק. העניין הוא נורא פשוט. מקימים עכשיו ועדת חקירה בעניין הפרשות הצוללות, משרד הביטחון עושה את זה דרך בני גנץ. צריך אומר לחקור אחת ולתמיד מה קרה שם בעניין הצוללות עם ביבי. האם אתם בעד החקירה הזאת או לא? למה זה מצחיק? בעד. בעד? שיחקרו. כן. לבדוק אם יש שם שחיתות, חס ושלום. כן. מה אתה אומר? אתה מסכים איתו? עוד, אני חושב ש... אין מישהו שיותר טוב מביבי. אז חבל לחקור. כן. אתה אומר שחיקור, החקירה הזאת היא בזבוז זמן. לא בזבוז זמן, יש שם אולי שחיתות, אבל שיבדקו. שיבדקו, אתה גם בעד שיבדקו? כן. אתה בעד ביבי, אתה בעד שיבדקו. אתה גם בעד שיבדקו. אני בעד שיבדקו. למה? כי מה שהגברת אמרה. מה אמרה הגברת? מה שהגברת אמרה מקודם. לא, נכון שזה לא יהיה מקורי לעשות עודד אמר להרים ידיים? לא, לא, תעשי את זה בבקשה. אוקיי, סתם שיר? כן. אוקיי. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. רננה אורן, 25 שפות, תזמינו כי קשה בקורונה. ממש מושלם, אני אומר לכם, נשבר לי הלב. מה שלומך? כן, בא. בוא רגע, בוא רגע, שנייה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? קוראים יעקב ישראל. יעקב ישראל, אנחנו רוצים לשאול שאלה פשוטה, תגיד כן או לא. רק כן או לא. האם אתה בעד, האם אתה בעד להקמת ועדת חקירה בנושא הצוללות? חד משמעית. למה? כי יש פה הפקרות. מה ההפקרות? שיש פה הפקרות של העם, אז אתה עושה משהו לא בידיעה של העם, אתה עושה דברים ש... בדקו כבר, ובנטלבליט אמר שכלום. היועץ המשפטי בדק את העניין, אמר אין פה שום ראיות, חבל הזמן. לביבי עניין. אז אם אין ראיות, אז למה אנחנו תוכלים מים לקמח? לא יודע, זה בני גנץ הקים את זה עכשיו. אז תשמע, מה שהדעה שלי, שאני חושב שקודם כל צריך להיות ממשלת אחדות.
יש. יש ממשלת אחדות, אבל עדיין היא לא בפועל, היא לא בתוכן שמסוים שאנחנו בעצם, איך אומרים, ממומשים בה. מה זה קשור לצוללות? צריך להקים ועדת חקירה לצוללות או לא? לא צריך. אני אגיד לך משהו על הצוללות, אני לא יודע שום דבר על הצוללות. אבל צריך לחקור. צריך לחקור. כל דבר צריך לחקור במדינה הזאת. כל דבר צריך לחקור במדינה הזאת, כמו שעושים בדרך כלל. מה שאני יכול לומר, צריך פה שיהיה פה אחווה, אחדות, אמונה בבורא עולם, שיהיה פה את הדברים שהם, איך אומרים, שמסמכים את עם ישראל. אמן. ובעזרת השם אני מאחל לכל עם ישראל. אמן. בשפע גדול, אמן. יעקב ישראל מאחל לכולם, שיהיה פה... יאללה, יעקב. רק טוב. אמן, פיך לשלושם, כל הכבוד. אתה בעד להקים ועדת חקירה לגבי נושא הצוללות? של ביבי? כן. באמת שכן, כן. תסביר מדוע ותנמק וגם תפרט. חושב שלא, שצריך, כל אחד צריך להיות פה, צריך להיבדק, גם ראש ממשלה הוא לא מעל כולם פה. אז צריך לבדוק אותו? כן. למרות שהיועץ המשפטי אמר שאין פה שום דבר. עדיין צריך לבדוק אותו, צריך שכולם יהיו הוגנים. סל העבודה, ואתה צודק ב-100%, מה נגיד לך? לא שאני מסכים איתך, אתה צודק בקשה לך. שלום, ארבע אמהות, תקבל אמא. שלום, מה שלומך? מה שלומך? בסדר, מה שלומך? איזה חמודה, חמוד, חמודה. חמוד. חמוד, בן כמה? בן 8 חודשים. הגיע הזמן, ויש לך כבר עוד אחד? יש לי עוד 2 בבית. את כמו עדן. כל הזמן ילדים. תקשיבי רגע, שאלה פשוטה. שם, שמך? נטע. נטע. את ראשון לציון גרה פה? כן. האם זה נכון, זה הזמן, וצריך אכן להקים ועדת חקירה לגבי עניין הצוללות של ביבי מגרמניה? זה חשוב? ברור שזה חשוב. כן? כן. לא חקרו את זה מספיק? לא בדקו את זה ביועץ המשפטי לממשלה? מה שאפשר לחקור, שיחקרו, אם הוא ימצא... עצמך. אני חושבת שכל אחד צריך... כי בני גנץ הקים את זה עכשיו במשרד הביטחון, אמר, צריך לחקור את עניין הצוללות. אם יש עוד מה לחקור, שיחקרו. בעד. כן. יפה. מה היא אומרת, הבת שלך? הבן. הבן, מה אומר? מה שאימא אומרת, זה נכון. אבל אני יכול לשאול אותו, הוא יענה לי? יכול לנסות. מה אתה אומר? איך קוראים לו אמרת? עמית. עמית, מה אתה אומר? זה נכון שצריך להקים ועדת חקירה עכשיו לגבי הצוללות? רוחלה. רוחלה, אני רוצה לשאול שאלה, זה עודד מערוץ 20. האם את שמחה ואת בעד הקמת ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות של ביבי? בהחלט מאוד. בוודאי, בוודאי. בוודאי ובוודאי. לא שאלתי אותך, שאלתי את רוחלה, מה את יודעת? רוחלה, תעני. לענות? כן. תעני. כן, אני בעד, יושר וצדק במדינה. היא בעד, היא אמרה שהיא בעד. אז את רוחלה, ואיך קוראים לך? רבקה. רבקה בעד, ואיך קוראים לך? אילנה. כולכם בעד הוועדה, תסבירי לי למה אילנה. כי לא חקרו את זה מספיק. עודד. לא חקרו את זה מספיק, וחייבים להוציא את האמת. חייבים להוציא את האמת. והאמת נמצאת שם במשרד הביטחון. כן, כאן. מה שמנדלבליט אמר עד עכשיו זה לא היה מספיק. מה? מנדלבליט בדק ואמר שלא צריך לחקור, לא מספיק. לא, לא. יש סדקים שחייבים לברר. יפה, תרשום את זה בבקשה. אנחנו חייבים לעבור עכשיו למעברון, ואחרי זה נתן לכם את התשובות הסופיות. מה חושבים בסך הכל, בתשובה הכללית והמשוקללת בראשון לציון? האם ראשון לציון בעד ועדת חקירה או נגד ועדת חקירה? מיד נשאל ונבדוק, אל תלכו לשום מקום, תוצאות סופיות. שלום לכם, אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות והמשוקללות. האם ראשון לציון חושבת שצריך להקים ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות, או לעזוב את זה כבר, להמשיך הלאה, כי היועץ המשפטי בדק את זה, לא מצא דבר לגבי ביבי נתניהו ראש הממשלה, ועזוב, זה עניין פוליטי, וכל התעסקות בזה היא מיותרת. לפתוח ועדת חקירה בנושא הזה, או לא לפתוח, זו הייתה השאלה. שאלנו הרבה מאוד אנשים, וזו פעם ראשונה שאני נותן לכם תשובה שלא הייתה מעולם. במשאל עם בערוץ 20, רבותיי. זה אפילו הסוקרים לא הביאו לעולם, ולא פרשנים. אחרי שאלנו פה לא מעט אנשים, עשרות של אנשים, חישבנו, שקללנו, הגענו למצב שאומר כך, תוצאה סופית ומוחלטת. 50% בעד לפתוח חקירה, ו-50% נגד לפתוח חקירה. תיקו, תשבי את הרץ קושיות ובעיות, רבותיי, אין הכרעה. ראשון לציון לא נותנת הכרעה סופית בעניין הזה. הרבה רצו לפתוח ואמרו שכדאי לפתוח בוועדת חקירה, חלקם הגדול התנגד. חישבנו, בדקנו, אין הכרעה. חצויים. ראשון לציון חצויה בנושא הזה, היא לא מביאה איתה בשורה. אנחנו כמובן נמשיך לבדוק את זה אולי בערים אחרות. כרגע 50% לכאן ו-50% לכאן. אולי בקרוב נדע. בינתיים
תהיו איתנו תמיד. משאל עם, ערוץ 20, שאלות חדשות מחר, מקומות חדשים, יהיו שלום, ביי ביי.